עשרים חיילים לרכבים. למה אבל ההפרדה הזאת? כשאנחנו לא יכולות לעבור על זה בשתיקה. יהיו יותר נורמליות? תטרו, הרסר חפש אותך. פאק, אחי, זה אחות פיילרים של ניסר. I'm asking you to stay back. קשה. קשה, יש רק בלחם. מה? מה את עושה פה? האגד, עונה חדשה. בשבוע הבא, ב-YES Action וב-YES VOD.